טוב, שלום וברכה. אז אנחנו לומדים תניא ביחד, תניא יומי. אנחנו לומדים את היום שני א' מר חשוון. והנה זה לעומת זה. יש 10 כתרי דמסבותא, ומהן נמשכות נפשות. גם כן כלולות מ10 בחינות אלה ממש ומודעות זאת בארץ, כמו שכתוב בספר הגלגולים. על פי כן אשר שלט האדם באדם לרע לו, שהוא סוד גלות השכינה. בואו נסביר. והנה, כשם שבקדושה ישנן 10 ספירות, ו10 כוחות הנפש האלוקית, כך זה לעומת זה. 10 אלוקים, שכנגד כל עניין בקדושה יש דוגמה בצד הנגדי. כל דבר שהוא בקדושה, יש צד נגדי שמנגד לו, כן? יש 10 כתרי דמסבותא. מה זה דמסבותא? 10 כתרים מן הטומאה. כן? כשם שישנן 10 ספירות בקדושה, מהן נמשכות נפשות האומות. גם כן, כלולות מ10 בחינות אלה ממש. ומודעות זאת בארץ וידוע הדבר על פני כל תבל. כמו שכתוב בספר הגלגולים, על הפסוק אשר שלט האדם באדם לרע לו, שהוא סוד גלות השכינה בתוך הקליפות, להחיותם ולהשליטם בזמן הגלות. בוא נסביר. זה משמעות אשר שלט האדם באדם, שהאדם בליעל שמהקליפה שולט באדם שהוא בקדושה, כן? אלא הוא לרע לו, לפי שמוסבר בספר הגלגולים, שם כדי לברר ניצוצי הקדושה מהקליפה. ולכן האומות היו שולטים על ישראל, להיות נפשות האומות. זה גם קורה היום, בעצם בכל מקום, בפלאפונים, בחוצות, שכל העבודה זרה, וזה מנסה להשתלט עלינו בכל בחינה. אם זה במוח, אם זה בראייה, אם זה במחשבות, אם זה בכל דבר אפשרי בסרטים, כל דבר שהעין קולטת, שלא שייכת לצד עולם הקדושה, זה צד שני. באות מקליפות אשר השכינה מתלבשת בחינת גלות בתוכם, כדי שתהיינה השולטות, ורבנו הזקן מסכם, אופן התלבשות השכינה בגלות בצור הקליפות, צריך ביור רחב, איך ומה. מכל מקום האמת, אף על פי כן אין הקליפות והאומות יונקים ומקבלים חיות, אלא הערה המשכה. להם בחינת אחוריים לקדושה. מה בעצם? מה התאוות רוצות? מה הקליפות רוצות? הן רוצות לינוק. ממה הן רוצות לינוק? צד הקדושה. דבר זה עצמו על ידי צמצומים מסכים רבים עצומים עד שנתלבשה הערה הזאת בחמריות העולם הזה, מושפעת לעולמות וגבות וכל תענוגים גשמיים. מה שכן כן, ישראל יונקים חיותם בחינת פנים עליונים, פנימיות של הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב, יאר השם פניו אליך. כל אחד לפי שורש נשמתו עד רום המעלות. כן? אז הפרק הזה פרק מדהים. כן? הוא מסביר בעצם על יניקת כוחות, שהצד האחר רוצה לינוק מהרוחניות, מהפנימיות של הקדושה, של יהודי, של אלוקות, והצד של הקדושה מקבל מבחינת פנים. אז בעצם אנחנו צריכים לבחור אם אנחנו רוצים לקבל מצד האור של הקדוש ברוך הוא, או מצד האחור. כל טוב והצלחה.